האם להיות מחמאוהב של אביב גפן, עכשיו אני רק אפרוט לכם את האקורדים שאתם יכולים לעשות את זה בנחת בקצב שלכם. אז אקורד ראשון, C. G עם בס F, אז מה שאני אעשה זה מה-G אני אקח רק את המיתרים הפתוחים, אותם מיתרים, 4, 3 ו-2 פתוחים, את הבס אני אעשה מיתר שישי שריג ראשון. אז יצא. האם להיות מחמאוהב? A עם בס למיתר 5, זה כשאני F עברתי ל-F הרגיל שאנחנו מכירים, אז הייתי חייב לעלות עם האצבעות למיתרים הגבוהים. סליחה, לפני זה יש לנו G עוד פעם. עכשיו F עולה למשפחה הגבוהה. C עם בס E, זה C שמתחיל לנגן במיתר רביעי. במקום לעשות C שלהם, בלי אצבע שלישית. ופורטים במיתר רביעי. אז הנה החיבור מה-F. F. C עם בס E. DM. G4 זה G, כמו שעשינו קודם, G מיתר שישי שריג שלישי, מיתרים פתוחים, 4, 3 ו-2 פתוחים, מיתר שני שריג ראשון, ואז מיתר שני פתוח. לא משנה איך תבחרו לפרוט אותו. בעיקר מיתר שני שריג ראשון, ומיתר שני פתוח זה יהיה 4 וזה יהיה G רגיל עוד פעם. עוד פעם, שורה שלישית, C. G עם בסף. G זה כשהלב מרגיש F רע. C עם בסף. כשאת לא פה. D F ליתי. G 4 ל-G רגיל. פזמון AM. ואם את C רוצה לפרוח. מה עשיתי בדרך? A עם מיתר 5, שריג 2. מיתר מוליך מ-AM ל-C. מיתר 5 פתוח, מיתר 5 שריג שני, מיתר 5 שריג שלישי. אוקיי, אז AM. ואם את רוצה לפסיח, G תברכי. DM כי הכל נובל F אצלי. AM. ואם את C רוצה לשמוח, ג'י תברכי. די-אם כי כלום לא מצחיק F אותי. מעבר AM דרך המיתר חמישי שריג שני ל-C בית הבא. אני עושה רגע יותר מהר כדי להגיע לסוף. האם להיות מחמאוהב זה כשפסנתר משמיע טוב, אבל שירי נטול תקווה. האם להיות בך מאוהב זה כשאני בוכה עכשיו והדמעות לא משמחה. ואם את רוצה לברוח תברכי כי הכל נובל אצלי. ואם את רוצה לשמוח כי כל כך מטריד אותי. מה זה? אוקיי, זה היה כי כל כך DM. כי כל כך מטריד F אותי. שים בסי, מה זה להיות בך מאו DM ל-G. שורת סיום אקורדים. C. G עם בס F. ל-G, ל-F, ל-G, ל-C.